פשניסטות, חורף שמח גם לכן. אני עושה לכם היום סרטון חורף. זה בעצם עודפי החורף שלי. אספתי, לקטתי, עשיתי רשימה, ואני אדבר על מה שאני אוהבת בחורף. קודם כל, גילוי נאות, אני טיפוס שביסודו כל הזמן חם, לא? אבל בעיקר חנוק. אז אני מאוד מאמינה בשיטת השכבות, כשהשכבה התחתונה, או לפני התחתונה, היא בדרך כלל נגיד משהו לא שמן ומשמין ומחמם יותר מדי. אבל האמת היא שיש הרבה דברים שכיף בחורף, וזה באמת קטע כזה של אקססוריז. זה היה פדיחות ללכת נגיד עם כובע או כפפות או אקססוריז, יענו. אז באמת לא עשיתי את זה. אבל עם הזמן, עם הגיל, עם התקופה, התחלתי להתרגל יותר ויותר. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה בגדול כובעים ועניינים של ראש. לדוגמה, זה! זה מחמם אוזניים שקניתי מאסוס בחורף שעבר. אתם רואות, הוא סורוק פה, ואז פה באוזניים יש לו כאלה קבוצ'וצ'ים כאלה. הוא עלה לי כלום כסף, הוא של ריבר איילנד, וחרשתי עליו, ואני ממשיכה לחרוש עליו, ואני פשוט מתה עליו. כובע קוזקי שקניתי, האמת, עכשיו לא מזמן, משופרסל דווקא, ב-14 שקל. חיפשתי הרבה זמן כובע קוזקי, ולא מצאתי אחד שאני אוהבת, כאילו, כי ידעתי שאני לא לבש דבר כזה יותר מדי, והמחירים היו מאוד מאוד יקרים באסוס, ולא ראיתי אחד כזה בארץ, אז פשוט לא רציתי לקנות סתם. אז כשמצאתי אותו ב-14 שקל, זה כאילו היה no-brainer. וכובעים! טוב. אני לא יודעת מה איתכם, אני מת על כובעים, אבל בגלל שאני באה מרקע דתי, וחוץ מזה יש לי נטייה לבש הרבה שמלות וחצאיות, אם כבר שמתי כובע וזה לא יהיה בטיול שנתי, אז תמיד כאילו קיבלתי ביקורות מהסביבה שלי, ואני אומרת הרבה כאילו בסרטון הזה, אז אתם תצטרכו לסלוח לי. הכובע הזה ממש מגניב, הוא מ-eBay, הוא יד שנייה, הוא של... מגניב, לא? ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, קוראים לזה bucket hat או cloche hat. היו ממש כמה ממש יפים ב-Nine West, כזה שיש להם שני צבעים, פה זה בצבע אחד ופה זה בצבע אחר, וממש נגנבתי ואז אמרתי, זובי, אני חייבת לקנות כובע העונה, וזה באמת הכובע שלי, אני מאמינה שהוא גם ייקח אותי לתוך החורף. אם לא קר מדי וזה לא שעות הבוקר, אז הוא גם עוזר ככה לשמור על חימום פחות או יותר של הראש, אבל באמת, באמת, באמת. איך אפשר לוותר על הכובע? טוב, אם כבר הבנתם, אז אני החורף ספציפית התחלתי לסבול מקור, משהו שלא היה אופייני לי בכלל. אז החלטתי בעיקרון לקנות לעצמי כמה דברים שיעזרו לי לשמור על חום גוף. אני לא אוהבת להוציא יותר מדי כסף על דברים שקשורים לחורף, פשוט מאוד כי הם משעממים אותי, אני לא יכולה להסביר את זה. אולי גם התחושה של אין לי כל כך הרבה הזדמנויות ללבוש את זה. ואז מגיע כמה ימים האלה בחורף שבאמת קר טילים, ואני תקועה בלי בגדים. כל פעם מחדש. אז כל עונה, כאילו אני רוכשת עוד פריט או עוד פריט, והשנה אסוס יש להם עוד שני סוודרים שאני ממש רוצה, אבל בגדול אי אפשר לוותר על הקטע הזה של סוודרים שהם צ'אנקים וכיפים כאלה וכבדים, ואני חושבת שאם לא ראיתם את זה כבר, אז תראו את זה בסרטון התחדשויות שצריך לעלות. זה סוודר צ'אנקי מספר 1 שעלה לי 13 פאונד מאסוס, והוא גדול והוא אוברסייז והוא כיפי, ו... תסתכלו, יש לו נצנצים בתוך הסוודר. ומה שאני לובשת כרגע זה בדיוק אותו דבר, אבל בשחור. אז אני מאוד אהבתי, יש עוד שני סוודרים שאני רוצה, על אחד מהם יש חתולי! ואני מנוצה לכם גם לרכוש לפחות סוודר אחד צ'אנקי לעונה. טוב, אז מגפיים. כבר הבנתם שאני פסיכית על נעליים באופן כללי, אז זה לא אמור להפתיע אתכם שיש לי גם כמות גבוהה של מגפיים. אבל הנה הסוד הגדול, אני מאוד בררנית כשזה מגיע למגפיים. קודם כל, אני לא אוהבת מגפיים קצרות ככלל, ואני לא קונה אור, ואני אוהבת מגפיים שבדרך כלל הגזרות שלהם מאוד מאוד נקיות. ותתפלאו כמה היה קשה לי למצוא כאלה בשנים האחרונות. עכשיו, את המגפיים שכן קניתי, יצא לי כמעט באופן עקבי למצוא מגף כזה אחד בעונה, תמיד ברנואר. אז שנה אחת הוא היה חום כזה בוקרים, לצערי הוא כבר התבלה וצריך לזרוק אותו. אין מה לעשות, כשלא מדובר באור ושומרים את זה בעליית הגג, יש לו סיכוי להתבלות לא רע. וקניתי שחור, פשוט שאני מתה עליו, שהשנה הוא מגיע ל-It's last legs, לצערי הרב, ואפור ממש יפה.
והשנה מצאתי את אלה, שאפשר להשיג אותם עדיין ב-200 שקל ברנואר. זה פשוט, ובצד הפנימי יש להם רוחסן כזה, אתם רואות. הן נוחות להפליא, זה חום כתום, הן משגעות, הן ארוכות וגבוהות, כמו שאתם רואות, ואני ממליצה בחום. עוד זוג שקניתי שנה שעברה, מרנואר, הם האגף הזה, שיש להם פלטפורמה פה מתחת, לא מרנואר, מטוגו, סליחה, ומגיעות מעל הברך, אבל אפשר לקפל את החלק העליון. עכשיו, הן עומדות כי בפנים יש להם קרטון. ובגדול אתם רואות פחות או יותר הסגנון שלי לא משתנה, הוא לא יותר מדי חתרני, וגם כשאני מחפשת משהו שהוא קצת יותר מעניין, אז נגיד אני הולכת על משהו כזה, זה מגף מסקופ מהעונה, אפשר עדיין לקנות אותו, היה אותו גם בשחור והיה אותו בירוק יער, מדהים, אבל כבר לא היה במלאי, אז לצערי נאלצתי לוותר. והמגף האחרון שאני אראה לכם, למרות שאני מתפטרת אתכם כל הזמן הנעליים שלי, הוא המגפון הזה. זה מי טו גו, הוא עלה לי 100 שקל אני חושבת, לפני שהמבצעים הבאמת גדולים התחילו, שהם עכשיו אגב, אז זו הזדמנות טובה ללכת. זה המגפון שקניתי מי טו גו. ומגפונים, כדאי שתדעו, באופן כללי, בעוד שאין לי שום בעיה לקנות נעליים דרך האינטרנט, דרך אסוס וכאלה, דווקא מגפון הוא עניין קצת יותר מסובך, כי גם אם יש לכם רגליים רזות, אתם רוצות לוודא שהמגפון חותך, לא חותך אתכם בנקודה הלא נכונה ברגל. אז תמיד צריך לנסות ולראות איך אתם נראות, לא במכנס אלא בחצאית, כי אחרת אתם די חוסמות את האפשרויות שלכם. ואם תהיתם, אז יש לי כדור פרווה חי על הרגליים כרגע. וכמו שציינתי, כל הנעליים הם מדמוי אור או דמוי זנש. אני לא קונה אור מתוך אידיאל. אני לא חושבת שצריך להוציא מאות שקלים הנעל כדי להוכיח שהיא איכותית. הנעליים שקניתי מרנואר החזיקו יפה מאוד שנים. הנעל הזאת היא מתוגו שהראיתי לכם שהיא מעל הברך. היא נראית כמו חדשה. זה פשוט עניין של איך שאתם מתחזקים את הנעל. זה שהיא לא מאור אמיתי, לא אומר שזה אמור להתקלקל לכם. מה שכן, נעל שהיא לא מאור, אני לא הייתי מוציאה לה 800 שקל, זה גם נקודה למחשבה, אבל אם תלכו עכשיו לרנואר, המגפיים שלה, וקניתי עוד שני זוגות העונה, הם ממש הצליחו יפה, הם ב-200 שקל, מגף גבוה מעל הברך, אז אני ממש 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 ממליצה, ואני מתנצלת מראש על הרעש שיש ברקע. פריט לבוש האחרון שאני רוצה להראות לכם, הוא מעיל, כי מה לעשות, כולנו צריכים מעיל. והגעתי למסקנה שהמעיל שהכי מתאים לי לאקלים בכלל הם מעילים דמויי אור, כי בדרך כלל גם יותר, הם גזורים יותר קרוב לגוף מבחינת האורך, הם בדרך כלל לא ארוכים, הם מתאימים יותר לגזרה, במיוחד אם את כמוני ואת קצת גדולה, אז את לא רוצה משהו שינפח אותך. ולמעילים דמויי אור עדיין יש יכולת לשמור יפה מאוד על חום הגוף, הם מאוד מאוד אטומים. אז החורף העונה קניתי 3, כן כן כן, קניתי, קודם כל קניתי 2 בתחילת העונה, כל אחד עלה לי 250, אפשר למצוא אותם עדיין בגולברי ב-200 שקל. קניתי 1 בצבע שמנת, כי אני פסיכית על שמנת, וזה צבע פרקטי. וקניתי בשביל הכיף 1 בצבע סגול ברגנדי. זה לא אוקסבלוד, זה יותר סגלגל. באמת באמת מוצלחים, בגולברי יש להם מידות, אני חושבת עד 48 אם אני לא טועה. ועוד, ג'וב צ'ק! ועוד מעיל שקניתי דמוי אור מאסוס בצבע שחור, גזרה את מודל בייק כזאת, אתם רואות, פה יש לו לפל כזה חופף, והוא עלה לי 25 פאונד, אז חישוב מהיר, 150 שקל. לדעתי שווה. טוב, עוד סממן אחד של החורף מעבר לזה שקר ומדכא הוא שכולנו נותנים להתייבש. עכשיו, אני לא סבלתי מהבעיה הזאת יותר מדי, עד שלקחתי רוקוטן לפני שנתיים, אם אני לא טועה, וגיליתי שאני סובלת מתופעת היובש, אבל בעיקר בשפתיים. אם אתם רואות את התמונות שלי מאז, הן נפוחות ושמנות ויבשות וסדוקות ומלאות, כאילו, לא רוצה להיכנס לזה, אבל השתמשו בדמיון. אז בגלל התקופה ההיא, הלכתי ובעצם חיפשתי את השפתון במחאות הכי טוב שאני יכולה למצוא ליובש בשפתיים. וניסיתי הכל, ניסיתי את זה של, את החימת שיש של סבוקלם, סבוקם, ניסיתי את כל מה שיש לבליסטיק להציע, ניסיתי כל מיני דברים, באמת. ובסופו של דבר הגעתי לשני פתרונות, שאחד מהם זה של, וואלה, אני לא יודעת של מי זה, אבל כתוב SVR, זה נראה ככה,
זה שפתון שמגיע בצורה כזאתי, אני לא חושבת שיש פה יותר מדי. הוא באמת סוג של חמתי כזה, מאוד מאוד לא נוזלי, אבל השפתון המנצח מבחינתי הוא זה של דוקטור אור. רגע, אני אראה לכם. זה של דוקטור אור. אני את שלי בעיקרון ביקשתי בסופר פארם. זה מגולגל עד הסוף, אני רוצה שתבינו כמה נשאר מזה. זה פשוט השפתון הכי מוצלח ליובש שנתקלתי בו. כי לי לא רק היה יובש, גם היה צריך לגרום לשפתיים להחלים, ממש ככה. אז זה בהחלט עוזר לי מאוד כשיש לי תקופות יבשות בחורף. מאז זה פשוט לא יוצא לי מהארון. עוד פריש שאני נורא נורא מקפידה עליו דווקא דווקא בחורף, זה קרם לילה. קרם לילה הוא קצת יותר עשיר, הוא קצת יותר סמיך, יש בו מרכיבים קצת יותר כבדים, את גם לא הולכת לשים מייקאפ על הפנים, אז הוא לא מזוהם במרכאות במייקאפ. ואני החורף הזה משתמשת, והאמת, אני מאוד נהנית ממנו, כי אני אשכרה מקפידה לשים את זה כל לילה. דווקא את הקרם יום לא כל כך, ביום שאני לא יוצאת ולא מתאפרת, אז אני לא אשים קרם יום, אבל אם אני... אבל תמיד אני עושה את, שמה את זה. אני משתמשת בטרים מויס של דוקטור פישר. נחמד לי, סבבה לי, הוא בשימוש יומיומי. 60 שקל במבטא. הדבר השלישי הוא קרם, שיש לו קצת ריח. ואני מאוד ממליצה, במיוחד בחורף, של הקרם גוף שלכם, שיהיה לו יכולת ספיגה מהירה. דווקא כי אני לא אוהבת את התחושה השומנית הזאת. אני רוצה להרגיש לחוט, אבל לא להרגיש... כאילו עשיתי גליץ' בתוך גליץ' של שומן. אז אני מאוד מאוד אוהבת את זה בריח, זה לא בריח סרדיניה, אבל זה כן בריח סרדיניה. הראיתי לכם את זה כבר, קניתי את זה בראש השנה, אבל באופן כללי תיכנסו לי ללינק, תיכנסו לסופר פארם, תמצאו משהו שעושה לכן את זה, ואני מבטיחה לכם שזה פשוט דבר מעולה. מה שכיף לי בחורף הוא שאני לא מקפידה בהכרח על קרם ידיים שיש בו SPF. פשוט מאוד, כי אני מבלה פחות בחוץ, אין לי מה להגיד, וגם הנסיעות שלי הם לא בהכרח, הם לא בהכרח ביום יום שאני נחשפת לשמש. קרם ידיים שלי בקיץ יש בו SPF בדוק, אז בדרך כלל גם יש לך מגוון הרבה פחות גדול, אז את לא יכולה להיות מעריכות הכיפים. הפריט השלישי הוא קרם רגליים. אני המלצתי על זה או אמליץ על זה בסרטון מועדפים, אבל זה של אקזרה, וזה קרם רגליים הכי טוב שניסיתי בחיים שלי. באמת, אחרי זה של שול שלא הצלחתי למצוא לו תחליף מוצלח בארץ, זה פשוט לוקח בלי אפילו ספקות. שווה לקנות את זה, וגם את השפתון של דוקטור אור, אתם תמצאו יותר בבית מרקחת של הסופר פארם, פחות בקוסמטיקה. וזה מעיד גם על האיכות שלהם, זאת אומרת, הם יותר טיפוליים ואינטנסיביים מאשר סתם מלאים ריחות טובים. כל המוצרים שהראיתי לכם לא נוסו על בעלי חיים, זה ספציפית הוא גם טבעוני, כי אין בו גם שום מרכיב מן החי. אז המלצה שלי, stay dehydrated ו-hydrated. והכי חשוב, כמובן בחורף, הרבה מאיתנו שוכחים את זה, זה לשתות מים. כי זה ישמור על האור שלנו ועל המרקם שלו, וגם ימנע מאיתנו להרגיש פשוט זיף. טוב, אז הדבר האחרון שאני אראה לכם זה בעצם איזה פינוק כזה שבטוח ראיתם ורציה שלו פה ושם. החורף זה זמן כזה שבאופן טבעי הגוף שלנו אומר לנו איט איט איט, זה בסדר, אם אתם רגישות ככה זה נורמלי לגמרי. אבל הקטע הוא שדווקא בגלל זה אנחנו צריכות להיזהר כפיים. זה לא אומר שאנחנו לא יכולות להתפנק קצת, במיוחד אם אב מגיע ואז נכנסות לאטרף של ספורט. אבל זה אומר שאנחנו צריכים לבחור את הבחירה שלנו. אוכל שהסביע אותנו לאורך זמן, פינוק שלוקח לנו זמן לסיים אותו, לא קוביית שוקולד שנמסה לנו מיד בפה. אז הפינוק שלי בעצם, עליתי על זה כשראיתי איך הם מכינים את השוקו בארומה. יש להם 5 פרנילים גדולים כאלה שמנים, ואז הם שופכים על זה חלב חם. אז מה שאני עושה, זה אני משתמשת, לא בפרנילים, אבל ב-Hershey Kisses. ובעצם אני שופכת על זה חלב חם ומקבלת שוקו. טוב, אחרי
המשימה שאני עושה זה, אני לוקחת חלב חם שחיממתי אותו במיקרו, ואני שופכת. אני אף פעם לא הייתי מאלה ששמה מים בשוקו, וכשראיתי חברות שלי מכינות ככה שוקו, הייתי עמומה. אני גדלתי על שוקו ככה. שוקו צריך להכין אותו ככה. אני אוהבת את שלי מעורבב די טוב, כי אני רוצה באמת ליהנות ממנו, אז אני משתמשת בכזה, שהוא קטן, הוא לא גדול, ופשוט מאוד מרבבת טוב טוב טוב. אז אתם מקבלות פירורים מגניבים כאלה. לסיום, מערבבת עוד קצת. תגידו לי אתם שזה לא נראה מגרה. חורף נעים. צ'ופצ'יק, נו. תראו מה זה, תראו מה זה, אני צריכה להיות אימא. זה צ'ופצ'יק, והוא עובר את מה שנקרא גיל הניעורים של חתולים, שבו הם קרציות בלתי נדלות. מפין. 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 מה את רואה שמה? מה את רואה שמה? מפין. מה את רואה? מה את רואה? מפין. גלת. גלת. מפין.